או שאני לא באמת מצלם. למה הלכת דרך שמה? אני ילד מרושע, בוא לא נדבר לך. למה? לא מרושע, ואני כזה בחור טוב. כן, אתה באמת בחור טוב. אני איתך. ותוריד גם את הציניות. אל תשתמש בכל דבר. ציניות זה לא יעזור לך בכלום. לי זה יעזור, אבל לך לא. מה? לי זה יעזור, אבל לך זה לא.